שלום לכולם, כאן רן מערוץ רן פור סייל עם I got pinch שחר. היי. אנחנו כאן בשרת נדר קרק בסגנון מיינד קרק עם מנהרות נדרהב, כמו שאתם רואים. זאתי המנהרה של שחר בשלבים, אתם יודעים. בשלבים. הוא רוצה לעשות כאן הרבה דברים, כמו שאני יודע. יש תוכניות. זה הצ'סט שלו, יש לו תוכניות כמו שאתם שומעים. זה שלי. רגע, אני רק אציא את הדברים. זה דברים שלי, וגם זה. ותראו. ויש לי כאן זומבי. ובהמשך הזמן אני גם יעלה עוד פרקים. אני אעלה בערך פרקים כל 3 ימים. זה סתם איזה סרטון עדכונים כזה. ושתדעו, בכל פרק שלי או של רן, הערוץ שלי, אם זה פרק של רן, והערוץ של רן, אם זה פרק שלי, יהיו תמיד בדסקריפשן כדי נכון. שתרגישו חופשיים לעקוב אחרינו, ובעתיד גם נשים את הערוצים של שאר השחקנים. ומה עוד רציתי להגיד? ברח לי. טוב, גאונים תודה. כמוך עוד לא נוצרו. טוב, תעשו סאב, לייק, תגובות, מה אתם רוצים שיהיה בערוץ, מה אתם מצפים. ביי ביי, תודה.